אהלן בנימי. אהלן בעיזה, אתה מה נשמע? הכל בסדר אח שלי. מה נשמע איתך? בסדר. אל תשאל, כל הלילה עבדנו, אני והאחים שלי. בנינו עץ 50 אמר. וואלה. לא נעים לי להגיד לך. אבל מי שתלוי על העץ, חשוב לך מאוד. מי, אחותך? עזבו אתכם, אני כבר לא חבר שלה. קיצר, העץ? מישהו עוד עליו?